איך אפשר להמיר את הביטקוין שלכם לשקלים? בקלות ובצורה בטוחה. קניתם בעבר ביטקוין, אתריום או מטבע דיגיטלי אחר, ואתם רוצים להמיר את המטבע בחזרה לשקלים לחשבון הבנק שלכם? הסרטון הזה עבורכם. בעבר, רכישת ביטקוין הייתה תהליך מורכב ולא נגיש לכולם. היום אפשר לקנות ולהחזיק ביטקוין ומטבעות דיגיטליים נוספים בקלות דרך פלטפורמות ישראליות ומפוקחות. אבל מה לגבי המרה של הביטקוין חזרה לשקלים? ברוכים הבאים לערוץ שלנו. אנחנו Bits of Gold, ובסרטון הזה תכירו איך אפשר להמיר את המטבעות הדיגיטליים שרכשתם בעבר לכסף בחשבון הבנק בקלות ובצורה בטוחה. תוודאו תמיד שרכשתם בפלטפורמה ישראלית עם רישיון, כמו Bits of Gold שפועלת מ-2013. הנה כמה טיפים נוספים שחשוב שתכירו. כשאתם מוכרים את המטבעות, נוצר אירוע מס. מחובתכם בהתאם לחוק לשלם לרשות המיסים מס רווחי הון בגובה 25% מהרווח שנוצר. בחרתם לשמור את המטבעות שלכם בארנק הקר המנוהל של Bits of Gold, ניכוי המס מתבצע עבורכם אוטומטית, בלי להגיש דוחות לרשויות המס. אז איך אפשר להמיר את הביטקוין שלכם לשקלים? כנסו לחשבון שלכם באתר Bits of Gold. בעמוד המכירה בחרו את סוג הארנק ממנו תרצו למכור, ארנק קר מנוהל או ארנק חיצוני. סמנו את סוג המטבע הדיגיטלי, במקרה הזה ביטקוין, ואת הסכום שבחרתם למכור. מכניסים את פרטי חשבון הבנק שלכם. אם החשבון שלכם כבר קיים במערכת, פשוט תסמנו אותו בקלות בלחיצה. זהו, המערכת מבצעת את אימות הנתונים וביצוע העסקה. לאחר כל הבדיקות, שווי המטבע שבחרתם יומר לשקלים ישירות לחשבון הבנק שלכם. וכמו שהזכרנו קודם, בשמירת המטבעות דרך הארנק הקר המנוהל של Bits of Gold, המס מנוקה במקור אוטומטית עבורכם. אז לסיכום, כשאתם משתמשים בפלטפורמה מפוקחת כמו Bits of Gold, המרה של ביטקוין לכסף לחשבון הבנק שלכם זה תהליך פשוט. יש לכם שאלות או נתקלתם בבעיה, שמתי לכם בתיאור כאן למטה לינק לשירות הלקוחות שלנו שישמחו לעזור בכל שלב, וכמובן בעברית.